כוחות הביטחון ששומעים עלינו. כוחות הביטחון של האולם. של האולם. יותר הכרטיסנים. זה ארטיסט אנטרנס, כניסת אומנים. הלו, או, מנגשואן, הלו. מנגשואן מלווה אותנו לאורך כל התהליך. וכאן אנחנו רואים את האומן הגדול בפעולתו. מייצלם את השער, תראו איזה שער יפה. עוד כוחות ביטחון הגיעו רק להבטח את המופע. הם חמודים מאוד. וזהו, אנחנו פה במתחם העיר האסורה בבייג'ינג. עד כאן מחזיר את השידור לאולפן. ניהאו, ניהאו, ניהאו. היי. היי, הלו.